תירוש, ערב שירי משה וילנסקי, הסרט חגיגה על העיניים, התוכנית סוף סוף והתוכנית ימי אדר. אחת העם, טליה שפירה. הוא היה לי הרבה כסף. והוא רצה לחתן עם אישה יפה. אחר כך היא רצה לנסוע לפריז. והוא נסע לאמריקה. והוא היה גופיזולוג, מה שמטפל. אחר כך, בת שלו, היא נסעה לפריז, זה היה לי בעל, והוא היה בבית סוהר. והוא עשה מעשים מגוננים. אחר כך אמא באה, והיה לי הרבה כסף ולומים, ובת לקחה כסף ולום ושלום. אחר כך היא אמרה, זה הוא עם אישה באמריקה, מזדזיה. היא אמרה שגם היא רוצה להזדזע. וככה הוא היה מזדזע שם, והיא היה מזדזע פה, ובת שלו בפריז גם כן היה מזדזע. מזכיר לי את הלילה הנפלא ביותר בחיי. אילת, מדורה, והריח המקסים של המדבר. אז אולי את רוצה יין? לא, לא כדאי, מונטק, אתה מבין. יין מזכיר לי את הפגישה הראשונה שלי עם פריז. מונפרנס, ליל סתיו, אהבה עצובה. אז אולי את רוצה בירה? לא, לא כדאי, מותק, אתה מבין. מבירה אני מפליצה. וזה היה שם קודם, אבל אני לא ראיתי את זה. ואז חברה שלי, פיליס, שהיא מדיום, עשתה לי קלירינג. ופתאום אני התוודעתי לכוחות שאני לא ידעתי שהם קיימים בי. קפה, קלפים. כף היד, קצת כוכבים, פארה-פסיכולוגיה, סנטולוגיה. הלכתי לטסט, עשיתי אסט, עשיתי סדנת קומוניקציה, סדנת אני בסדר, אתה בסדר, סדנת It's okay with me. עשיתי יוגה, מדיטציה טרנסצנדנטלית. לא נסעתי להודו, יש הכל ברמת גן. אבל מיידע וזה בעברית תמר, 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 סבי. שאני קראתי, אנשים שמתאבדים קופצים מגגות, מאוניות, על פסי רכבת, מעוני, קופצים, אבל אתה משורר. קודם אתה חותך אוזן, אחר כך אתה ישן 5 שנים, אחר כך אתה נוסע כל הלילה וחותך איזה וריד או 2. אז תשורר במקום אחר. היא כאן כבר הופעת עם המוות שלך.
וברחוב הראשי אתה כבר לא מה שרצית להיות. איש עם חליפה שמשאיר אחריו מכתב וגופה. חוץ מזה אני אוהבת אותך. תשמי, צריך לשבת ולדבר ולעשות שלום. קרישטל ואלקסיס. עכשיו אלקסיס התאווה. היא היה מרשיפה ועכשיו התאווה. זה כמו רפת. פתאום איזה גבורנה מנש. ועכשיו צריך לדבר. לא, איך אפשר להאמין? איך אפשר להאמין? זה נחש. לא, אני אומרת, צריך לשבת ולדבר. לא צריך לשמוע. לא צריך, לא לדבר צריך. זה בעיה, מה לעשות? כבר מיוחר מדי, כבר מיוחר מדי, זה כך יצא שכאן היא המדינה הזאת. לפני שנים היה אולי עוד טעם לפקפק אם יש לה זכות קיום או אין לך. כעת, כעת, כבר מיוחר מדי, כבר מיוחר מדי, כל כך מוזר הזמן עבר, כבר מיוחר. ואיך אפשר להאמין? טליה שפירה, 1946-1992.